איפה זה כתוב? מצוות ומנהגי הדת היהודית, המקורות, הטעמים וההיסטוריה, מאת דוד הכהן. שלום וברכה, אנחנו בעוד פרק של איפה זה כתוב, איתכם דוד הכהן, והפעם איסור בשר וחלב וכשרות המטבח. בפרקים הקודמים עסקנו בכשרות הבשרים, העופות והדגים, פירות וירקות. כעת נדבר על איסור בשר וחלב. הציווי לא תבשל גדי בחלב אמו חוזר על עצמו בתורה 3 פעמים. פעמיים בחומש שמות ופעם אחת בחומש דברים. הפירוש הפשוט של הפסוק הוא לא לבשל בשר גדי יחד עם החלב של אמא שלו. חז"ל למדו שגדי בחלב אמו זהו רק ביטוי, והגדי מייצג את כל סוגי הבהמות ובכל הגילאים, ואמו גם לא מייצג בהכרח את האמא של הגדי, אלא כל בהמה באשר היא. מחזרתה של התורה על איסור זה 3 פעמים יחד עם כך שבחומש דברים האיסור נאמר יחד עם איסור אכילה אחר, אכילת נבלה, למדו חז"ל שיש איסור גם לבשל בשר עם חלב, וגם לאכול בשר וחלב שהתבשלו יחד, ואף ליהנות מהם בצורה אחרת שאינה אכילה. הרמב"ם גם מוסיף לבאר שהתורה לא הייתה צריכה לפרש את איסור האכילה. כי אם הבישול שהוא רק הכנה לאכילה נאסר, בוודאי שהאכילה עצמה אסורה. האיסור מהתורה הוא רק על בשר בהמה עם חלב, והאכילה נאסרה רק אם הם התבשלו יחד. בשר עוף שאין לו חלב לרוב הדעות לא נאסר מהתורה. ובגמרא מסופר שבעירו של התנא רבי יוסי הגלילי היו אוכלים עוף בחלב. אבל לדעות אחרות במשנה, בשל הדמיון שיש בין בשר עוף לבשר בהמה, הורחב האיסור אף על בשר עוף. אבל דגים שהשוני בהם גדול לא נאסרו. הרחקה נוספת שחז"ל הוסיפו היא, שאף אם הבשר והחלב לא התבשלו יחד, אסור לאכול אותם יחד. וזאת כדי להימנע לחלוטין מאכילה מעורבת של בשר וחלב, כדי לא להגיע למצב שהוא אסור מהתורה. בנוסף, הוסיפו חז"ל מגבלות נוספות, כמו איסור על 2 אנשים לאכול בשרי וחלבי באותו שולחן, אלא אם כן היה איזשהו סימן היכר ביניהם, שמא יבואו לאכול אחד מהשני, וגם הגבלות במטבח, כמו כלים נפרדים לבשרי וחלבי, ועוד. בגמרא ישנה הרחקה נוספת, שלא זו בלבד שאסור לאכול בשר וחלב ביחד, אלא גם יש לנקות את הפה והידיים בין הבשר לחלב. וגם יש להמתין בין אכילת בשר לאכילת חלב. וכמה צריכים להמתין? יש לכך כמה דעות בגמרא, אם מסעודה לסעודה, או מיד שסיים יכול לאכול, ולהלכה נפסקה המתנה מסעודה לסעודה. הפרשנים למדו שכל זה דווקא כאשר אכל קודם בשרי, וכעת הוא מעוניין לאכול מאכל חלבי. אבל אם הוא אכל קודם מאכל חלבי, ורוצה כעת לאכול מאכל בשרי, הוא רשאי, והוא לא צריך להמתין. אבל מהי אותה המתנה מסעודה לסעודה? זו כבר מחלוקת פרשנים, עם הכוונה שרק מחליף את סעודתו, כלומר מיד שהוא סיים את הארוחה של הבשר, הוא רשאי להתחיל בארוחה חלבית, או שזו המתנה של זמן מסוים. וכמה זמן? יש אומרים שעה, ויש הודעות נוספות כמו 3 שעות ועוד, ויש אומרים 6 שעות, שזו ההפסקה המקובלת בין ארוחת בוקר לארוחת הערב. גם להלכה המשיכו הפוסקים במחלוקת זאת. המנהג שהיה נפוץ במדינות אשכנז בימי הביניים היה להמתין שעה 1. ויש קהילות שעד היום נוהגות כן, כמו יהדות הולנד. ויש שממתינים 3 שעות כמו יהדות גרמניה ויהדות רומניה ועוד קהילות. והמנהג שרווח ביותר הוא המתנת 6 שעות בין אכילת בשר לאכילת חלב. בהסבר להמתנה זו יש 2 דעות עיקריות. או שזה בגלל שהבשר נתקע בין השיניים, ולאחר 6 שעות הוא כבר משתחרר, ומה שלא משתחרר כבר לא ראוי לאכילה, או שזה בגלל שומן הבשר שמשאיר טעם בפה למשך שעות ארוכות. ולכן, במקרה הפוך שאוכלים מאכלי חלב קודם, מותר לאכול אחריהם מאכל בשרי ללא המתנה, אחרי שאוכלים משהו ביניהם ושותים כדי להעביר את שאריות החלב. כיוון שהמאכלים הללו לא נתקעים בין השיניים ולא משאירים טעם לאורך זמן. אבל גם בזה יש שנוהגים לחכות מעט. אז מהי בעצם הסיבה לכל האיסור של בשר וחלב? למה אסור לבשל ולאכול בשר וחלב יחד? אף שבתורה עצמה אין הסבר לאיסור, וגם חז"ל במשניות ובתלמוד לא הסבירו את סיבת האיסור, הפרשנים כן ניסו להסביר מדוע הדבר אסור. חלקם הסבירו שלבשל ולאכול גדי עם החלב של אמו דווקא מראה על אכזריות, ומתוך יסוד זה הורחב האיסור לכל בשר ולכל חלב. חלקם, ובראשם הרמב"ם במורה נבוכים, מעלה השערה שייתכן ועובדי האלילים היו עושים פולחן של בישול בשר בחלב ואכילתו. ולכן יש ציווי ליהודים להימנע מכך. והוא גם מבסס את הרעיון הזה בכך שפעמיים האיסור שלא תבשל גדי בחלב אמו נאמר בפרשה קשורה לעלייה לרגל לבית המקדש. כלומר, התורה מצווה שלא להכניס את הפולחן של עובדי האלילים בעבודת המקדש של היהודים. יש שהסבירו שאיסור בשר וחלב נובע מאיסור לערבב בין דברים מנוגדים. דבר שחוזר על עצמו בכמה מקומות בתורה, כמו בכליים של גידולי קרקע או שטנז בבגדים, ויש לכך הסבר מיסטי על פי הקבלה. אבל ישנה גישה שאומרת שהאיסור בשר וחלב הוא חוק אלוקי, ואנחנו לא יודעים את טעמו. כשבאים לדבר על כשרות המטבח, מלבד השמירה שהמוצרים יהיו כשרים, כלומר בשרים, עופות ודגים דווקא מהמינים הכשרים ושנשחטו כדין, ופירות וירקות שאינם אסורים ושהופרשו מהם תרומות ומעשרות כדין, כמו שהרחבנו בפרקים הקודמים, יש לשמור גם שלא לערב בשר וחלב. ולכן מקפידים על משטחים נפרדים ומערכות כלים נפרדות. ואם משתמשים באותם כלים, לעתים המאכל אסור.
ולעיתים אף הכלים עצמם נאסרים בשימוש והם צריכים הכשרה, נושא שעוד נעריך בו בפרק אחר. גם בבתי מלון ומסעדות שמגישים גם מאכלים בשריים וגם חלביים, עלולות להיווצר בעיות רבות. ולכן משתמשים בשני מטבחים, וישנה השגחה צמודה ממערכת הכשרות. לסיכום, מהתורה על פי פירוש חז"ל נאסר לבשל בשר בהמה עם חלב, וכן נאסר לאכול בשר וחלב שבושלו ביחד. חז"ל הרחיבו מאוד את האיסור כדי שלא להיכשל באיסור מהתורה, ואסרו גם בשר עוף עם חלב, וגם אסרו לאכול אותם יחד, אפילו שהם לא בושלו ביחד. ומלבד זאת חייבו בהרחקות נוספות, כמו הפרדה בשולחן, כלים שונים, המתנה באכילה בין בשר וחלב ועוד. ההמתנה עצמה היא פולמוס רחב, ויש בזה דעות רבות ומנהגים שונים, כאשר המנהג הרווח ביותר הוא להמתין לאחר אכילת בשר, ואפילו בשר עוף כ6 שעות. וזאת בגלל שאריות הבשר שנתקע בין השיניים, או טעם הבשר שנשאר בגלל השומן. לעומת זאת, לאחר אכילת מאכלי חלב, אין חובת המתנה, רק קינוח והדחה. לאיסור בשר וחלב ניתנו כמה סיבות. או שעיקר האיסור מתחיל כדי להימנע ממעשה שנראה אכזרי, או שבישול ואכילת בשר וחלב נעשה כפולחן לעבודה זרה, או שעצם ערבוב דברים מנוגדים הוא בעייתי, או שזהו ציווי אלוקי שאינו מובן לנו.